אין דבר בעברית? מדבר? לא, תדבר בארמית. אם גורת אלה גורת רה, אמת ברחקתי. ברחקתי. אז אלה ברחקתי, אז מיה נאפה, היא אמא, בתיה. הבנתי. אבל באיזה שפה היא דיברה? אמא, מה מחכה ואלמוך? כל די. אמא, איזה שפה דיברה איתך? אמא. אמא, איך שראיתי אותה פה שעלינו ארצה, זה לי בני סלחן הזה, ברחלתי אליה. ברחלתי. זה לאן גזלת, איה בחסלח אליה. סלח, ברחלתי אליה. אז כם חזלנע, מנה כל הסותך. הסותה. אז אני לא זה לי אינו היה לב הסותה, גורת רב אליה. אז בראת אביה לא. לא, בא בלילה ברחלתי, אבל גורו אלה גורטרי ברחלתי. סלחנה זה. אז זהו, אז מרה לה, אז גמרה, גם בקרת נקה לסותך, אז גמרה, היא גמרה תהיה מהכסך, גם בקר לי, בקר לה, לא מסכי לה לה. אז אני... רגע, רגע. כן. ברחלתי. נו? מה זה? בת של מי? בת דודה. בת דודה? דודה, אחות של אימא. כן, כן, כן. חלת זה אחות של אימא. אבל באיזה שפה היא דיברה? אימא, אימא, מה מחכבה? אימא. איזה שפה? מחכבה לשון הדני. לשון שלנו. הרמית. אבל היא מסויה. גם עברית. היא מס... אבל... אבל הם ידעו. ידעו. הרי לא לומדים. אבל באיזה מקום? היא מסוריה? היו מדברים גם עברית, גם הרמית. גם היא, גם אימא. גם אימא. אותו דבר. כן, אותו דבר. מאיזה מקום בסוריה? איפה בסוריה? מה? אמא, איפה בסוריה? בקמישלו. קמישלו. יפה, יש לי חברים. היו הרבה בקמישלו, כן. משמיים. אחזי מוטו פקלתה מהמחקת הידה. אמרה לה, ועשה לך רחוקה. מישהו מרחוק. אמרה, פעיל הרב היה לו, כן. שבאנו, סיברו, אמרו, הנה. תחורו. תחורו שזה אמרה את חיה. בלי עין הרע. והיה נכון הזה, זה משמיים. בלי עין הרע. אני בשר הזה, כי אימא, יאללה, פעמים, פתח לפעל. פתח, כן. ערבי סמפק לאמונה. תשתה, אדון כהן, תשתה. תשתה, תסיים לשתות, תשתה.